הפעם אני רוצה לבקש בקשה, לא קשה. אני הסתכלתי קצת בחברים שלי, יש לי 300 חברים, זה המון בחיים שלי האישיים, אין לי 300 חברים, באנשים שאני באמת צריך לצידי. לצידי בחיים אולי יש שתי אנשים קרובים, ויש לי את המשפחה שלי, ויש עוד כמה מכרים בעבודה. אבל בגדול, אלה האנשים שאני רוצה מסביבי. מה שקורה פה, שיש לי המון חברים שאני לא צריך. מי שיפגע, בעיה שלו, אני שבאמת אומר את הדברים לפי השם. אז אני מבקש בלב שלם מכל מי שמכיר אותי פה, והוא מכיר אותי כאילו ברמה של שלום, אין לי מה לעשות איתו, אני מבקש למחוק אותי. אין לי כוח עכשיו להיכנס, למחוק אחד, זה בעיה. אבל מי שמכבד את עצמו, שימחוק אותי, כי אני לא רוצה חברים יותר. לא רוצה, למה אני צריך את זה? יש לי את הפינה שלי בחיים. כולם פה משגעים אותי, סטטוסים, מפרסמים לי שטויות, בקיר, כל מיני הזמנות, פוקר, עניינים. לא בשבילי, חבר'ה, תעשו לי טובה, תכבדו אותי. תעיפו אותי מהפייסבוק שלכם. לא, אין לי עניין בכם. אני בן אדם אינטרסנט, ואין לי עניין בכם. הרי אתם, כוס מים ברחוב לא תיתנו לי. תראו אותי, כוס מים, בקושי תגידו לי שלום. אז מה הצביעות הזאת? מי צריך אתכם בכלל? תעיפו אותי לכל הרוחות מהפייסבוק. ולפעמים צריך להיות אגרסיבי, אין מה לעשות, ואני הגעתי לדרגה כזאת שלא אכפת לי מכלום. קודם כל האינטרס שלי, האושר שלי, החיים שלי יהיה טוב, אחרי זה אתה. או מה שזה לא יהיה. אז חבר'ה, צאו לי מהפייסבוק ותהיו בריאים. תודה לכולם.